אני נמצאת עכשיו במעבר תרקומיה, יחד עם עומדים ביחד. אנחנו נמצאים כאן כדי לאפשר למסעיות סיוע לעבור בדרכן לעזה, כדי להעביר מזון, תרופות ומה שצריך לתושבים בעזה. אמנם לא תרעיב, לא נמצא בין עשרת הדיברות של הדיברות, אבל הייתי מחליפה את אנוכי אדוני אלוהיך וכל הדברים האלה, הייתי מחליפה את שלושת הראשונים בלא תרעיב, לא תתעלל וכולי. כנראה שהמשיחיסטים מעדיפים עשר דיברות אחרות. כביש 35, המשיחיסטים הרעים, המרשעים, כנראה שמו סלעים על הכביש, כאן, איפה שאתם יכולים לראות. נהג המשאית נאלץ לעצור, ואז הם לקחו את כל האוכל שהיה מיועד לתושבי עזה הרעבים, שאין להם לא בית, לא מים, לא אוכל, לקחו וזרקו את זה. זרקו ככה, כמו שאתם רואים, יכולים לראות על הכביש. חרפה. פשוט חרפה. אנשים רעים, אנשים רשעים. הסיבה שהם לא רוצים לתת אוכל, להעביר אוכל סיוע לאנשים רעבים. ביזיון. מעניין כשהם יעמדו מול המשיח שלהם או האלוהים שלהם, מעניין איך הם יתרצו את המעשים האלה. מעניין איך הם יתרצו את המעשים האלה. חרפה. יהודים רחמנים בני רחמנים, רק שזה לא קשור אליהם. חלאות, פשוט חלאות.